כשעושים סעודת אמנים או ערב ט"ו בשבט, יש עניין לעשות מגע אש, ככה שנוכל לזכות בכל הברכות. אז בואו תכינו אותי ביחד ארבעה מגשים עם כל הברכות שאנחנו צריכים. נתחיל במגש של מאפה שמרים. מאפה שמרים עם חלב וגבינה וצימוקים, משהו וואו, כל כך טעים. אני מכינה את הבצק שלי וקערת המיקסר עם כל המצרכים שכתובים לי, ואני לשה אותו, מטפיחה אותו ומחלקת אותו לארבעה חלקים. כל חלק אני פותחת אותו ככה יפה על משטח העבודה שלי ומכינה מילית מגבינה לבנה. אני מוסיפה לפודינג וניל, תמצית וניל, ביצה, גרידה של לימון או תפוז וקמח, ואני מוסיפה לזה חופן של צימוקים או שוקולד צ'יפס, מה שככה יותר אוהבים אצלכם בבית. אני מורחת ככה מהמילית שלי כמות ככה יפה ומרדדת את זה ומגלגלת לשבלול כזה יפה. פותחת אותם באמצע, מסדרת אותם ככה במגשים, מורחת ביצה תרופה ואופה ב-180 מעלות חצי שעה, ויש לי מאפה משגע, מסדרת אותו במגש, ויש לנו בריחת של מזונות. אני עוברת למגש של האדמה שלי. אני מכינה מטבל שהוא מגבינה וזיתים. אני הכי אוהבת בעולם גבינה וזיתים, מאז שהייתי ילדה בסנדוויץ' אמא הייתה עושה לי גבינה וזיתים. לוקחת זיתים טריים ככה טובים, מערבבת אותם עם גבינה לבנה, מוסיפה מעל זאטר, שמן זית, ועוד הרבה הרבה זיתים ככה שיותר יפה לקישוט, ובמרכז של המגש אני שמה את זה. אני לוקחת את כל הירקות של האדמה, ואני חותכת ככה אותם לרצועות, ומסדרת אותם ככה יפה מסביב. אני מוסיפה תירס גמדי את הילדים שלי אוהבים, ועגבניות שרי, וקצת פטריות שזה יצא ככה יפה, ויש לי מגש שלם שכולו אדמה, ככה רק לקחת את הירקות, לטבול עם הגבינה וזיתים, וזה משגע. ואני עוברת למגש של העץ שלי. אז גם לברכו של עץ, ממש לכל אחד עשיתי את המגש שלו. לקחתי את כל פירות העץ, יש לי כאן אשכולית, פומלה, קיבי, אפרסמון, יש לי כאן קלמנטינה, ענבים, תאנים, כל מה שבעצם צריך לברכת העץ, אני מסדרת ככה יפה במקש גדול, ויש לנו את הברכה שלנו מוכנה לברכת העץ. גפן אני לא עושה, כי גפן זה בעצם בקבוק של יין, אז אשר אני עוברת לשעקול, ושעקול זה תמיד ככה הכי כיף, חמצוצים, גומים, כל מה שיש לכם. אני קניתי כל הגומים שהילדים שלי אוהבים, סידרתי אותם ככה במגש יפה, ויש לנו מגש של שעקול. ככה יש לנו בעצם ארבעה מגשים לכל הברכות.